שלום לכולם, ליאורה פלד, שמאית מקרקעין. היום אני רוצה לדבר איתכם על איזשהו פטור ממס שבח שלא הרבה מכירים, אבל הוא יכול לחסוך המון כסף. מס שבח הוא מס שאנחנו בעצם משלמים כשאנחנו מוכרים נדל"ן, ובדרך כלל הוא עומד על 25% מהרווח. סעיף 49 לחוק מיסוי מקרקעין מפרט את המקרים שבהם אנחנו יכולים לקבל פטור מהמס הזה. הכי מוכר הוא כשאנחנו מוכרים דירת מגורים, אז יש לנו פטור ממס שבח עד איזושהי תקרה של 5 מיליון שקל. סעיף פחות מוכר שעליו אני רוצה לדבר היום הוא סעיף 49ז שנותן פטור כאשר אנחנו מוכרים נכס שיש בו גם זכויות בנייה בלתי מנוצלות. בדרך כלל אנחנו מדברים על מחירה של בית צמוד קרקע שיושב על מגרש עם עוד זכויות בנייה שלא נוצלו. במקרה הזה רשויות המס מתייחסות בעצם לנכס כאל שני חלקים. החלק הראשון הוא דירת המגורים הפטורה, החלק השני הוא זכויות הבנייה שעליהן יש את המס של 25%. סעיף 49ז קובע שכאשר אנחנו מוכרים נכס כזה אנחנו יכולים לקבל פטור על חלק מזכויות הבנייה לפי נוסחה שהיא כפל שווי בית המגורים ללא זכויות בנייה, או תקרת הפטור לסעיף זה שעומדת כיום על כ-2.43 מיליון ש"ח, הנמוך מביניהם. כלומר שגם אם השווי של בית המגורים הוא יחסית נמוך, אנחנו יכולים להגדיל אותו מתוך זכויות הבנייה. העברה כזאת תפחית כמובן את חבות המס, וזוהי המטרה של סעיף 49ז שבא להקל על המוכרים של נכסים כאלה. התחשיב של שווי דירת מגורים ללא זכויות בנייה מבוצע על ידי שמאי מקרקעין על פי כללים שהוכתבו על ידי רשויות המס, ועורך הדין שמדווח על העסקה צריך לצרף את התחשיב והשמאות שבוצעה בנכס במסגרת הדיווח. מה שחשוב לי להגיד זה שאתם צריכים לבקש את הפטור הזה, ולכן חשוב שתכירו אותו ושגם תוודאו שעורך הדין שלכם מכיר אותו ותדאגו לביצוע שמאות בזמן. אם הדבר רלוונטי לגביכם או שיש לכם שאלות נוספות בנושא, אתם מוזמנים לפנות אליי. כמו כן, יש באתר שלי ובדף העסקי שלי עוד המון חומרים שיכולים להיות רלוונטיים לגביכם או לעניין אתכם, אתם מוזמנים לקרוא שם.